שלום לכולם, הפורים ממש מתקרב, איזה התרגשות. ובגלל שאנחנו היינו בפסטיגל, אנחנו רוצים לבדוק את התחפושות של השושזור פסטיגל. אז יש את האתר היפה הזה של שושזור שאפשר לראות בו כל תחפושת. אז בואו נלך למותגים ו... יש קולקציה של נועה קירל ויש קולקציה של פליי פסטיגל. וואו, ויש לנו פה את מרגי. קבלו את מרגי. וואו, ויש לנו את נועה קירל. וואו, איזה תחפוש מהממת. יופי, וקבלו את איתי. איתי, וקבלו את התחפושת של נועה. וקבלו תחפושת של אנה. וואו, תחפושת של שירה. וואו, קבלו תחפושת של אלי אנה. וואו, איזה תחפושת יפה. אז זה נמצא ממש בחנויות המבחרות, כל הרשימה הזאת אפשר למצוא את התחפושות של פליי פסטיגל.